כל מיני תוכניות פנסיה מתוחכמות שכוללות גם ביטוח חיים, תוכניות למימון מוקדם של צרכים רפואיים אחרי פרישה, אבל אקטוארית מימון עכשיו שמוכר היום כהוצאה בשביל אז, כמה מיליונים טובים לשים בצד, תכנון עיזבון במצב של מיסי עיזבון כמובן, תכנון עיזבון מוקדם עם trust, אני לא זוכר איך קוראים ל-trust, אבל רם, איך קוראים ל-trust? קרן נאמנות שבתוכה אוחזת פוליסה וכל זה. אלה דברים כמובן שברגע שאתה עובד עם רואה חשבון, הוא יכול לדבר עליהם, לא על המוצר, אבל הוא יכול לדבר על הצורך. וזה הגיוני שרואה חשבון ירים טלפון ויגיד, הלו, לא דיברנו על זה, זה מס, בוא נדבר על זה. מס זה העסק שלו, יופי. אז הוא יכול להזכיר מס, אין שום בעיה. המשותף לכל האסטרטגיות שהזכרתי כמובן, כל מה שאני עושה שם בדרך כלל, כולל פוליסה לביטוח חיים בתוכו גם, ובדרך כלל כמה שיותר גדולה כמובן יותר טוב ויותר נחמד, אז יצא לי להתמחות בתוכניות שכאלה, אז יצא לי גם לעבוד עם אנשים כמו מנתחים פלסטיים וכאלה, אנשים שמרוויחים שם $4 מיליון, שכותבים 700,000 מס, ופתאום בגיל 58, חוץ מהלמבורגיני והאישה שהם ניתחו כל הגוף, אין להם כלום בצד. כלום זה $2 מיליון למישהו שמרוויח $4 מיליון בשנה, רק שתבין, הוא חושב שזה הרבה, עד שהוא נפגש איתי וזהו. עכשיו, חשוב לזכור לסיום את הדברים היסודיים. בכל מקום שאליו אני נכנס, לכל מגע שיש לי עם קהל, אני בחיים לא מחפש לקוח. אף פעם. זה מצב מצחיק. חבר שלי ישב איתי לארוחת צהריים לפני חודש, חבר טוב שלי בענף, והוא אומר, אנחנו כל פעם יושבים, ואנחנו הרבה פעמים מדליקים אחד את השני, ואנחנו כל פעם יושבים, והוא אומר לי, אתה יודע מה מעניין בשיחות שלנו? אני לא שומע ממך אף פעם שום דבר על לקוחות. כאילו למצוא לקוחות זה לא קטע. אני בכלל לא חושב על זה, לא מתעסק בזה, זה לא קטע. עכשיו, זה מעמיד אותנו במצב של שחקן פוקר בלי הבאה. כי באמת לא אכפת לי, אני נכנס לכל מקום שאני נכנס, אני מחפש מנופים, אני אף פעם לא מחפש לקוחות. אנשים אומרים לי, אולי נעשה עסקים, אני אומר, אולי, קח כרטיס, תקשר אם אתה רוצה, לא מעניין. נכון שלפעמים מתקשרים דווקא כי אתה עם גישה כזאת. אותי זה לא מעניין, אני מחפש את הרואה חשבון שלו. אני לא מחפש אותו. אני מחפש את המנוף, שכמו שארכימדס אמר, שהתמונה שלו הייתה בפתיחה, תן לי מנוף ארוך מספיק ומקום להעמיד אותו, והרים את העולם. אז בשבילי להרים לקוחות כאלה, כמו הפלסטיקאים שם, מי אני? מה אני? הגעתי לשם, לא יודע כלום, בקושי יודע אנגלית. איך אני אגיע לאנשים כאלה? לא מכירים אותי. רואה החשבון שלהם כן מכיר אותי. ולכן אני בחיים לא מחפש לקוחות, התגברתי על היצר הזה, הדחקתי אותו, כי זה לא כיף, כי לקוח אתה צריך להוכיח לו מי אתה, מה אתה, הוא יחפש אותך פה ובזה וזה, איפה התעודות שלך. אני לא יודע מה זה לשאול אותי, אף אחד לא שואל אותי בחיים מי אתה, מאיפה התעודות שלך. הגענו למצב שג'ון מרים טלפון, אבל זה 2-3 עבודה, ואומר ככה באנגלית, היי, הוא אפילו לא אומר מי זה, כי הוא יודע מי זה. I looked at your tax return from last year, I think we can do something about it, when can you be here? הסתכלתי על הדוח שלך משנה שעברה, אני חושב שאפשר לעשות משהו בקשר לזה, מתי אתה יכול להיות פה? מי יכול להגיד משפט כזה ללקוח חוץ מרואה חשבון? והוא בא, תוך חצי שעה הוא שם, הוא אפילו לא אומר לו שאני שם. הוא אומר לו, this is TB, he's a financial planner that I value, and he can help us solve your tax problem. מה עכשיו הוא יעשה? חפש אותי באינטרנט? הוא לא שואל אותי כלום? אוקיי. לעולם, בקשר כזה, לא להזכיר את המילה הפניות. אני לא יודע איך זה בעברית, אבל באנגלית referrals היא מילה גסה. כמו כל הדברים שמתחילים ממילה בסדר, אבל אחר כך נשחקים והופכים למילה רעה, הפניות זה מילה גסה. קודם כל משום שזה מרמז reciprocation, זאת אומרת ששנינו נפנה אחד לשני, אתה תפנה אליי ואני אפנה אליך. אלה שאני עובד איתם לא רוצים הפניה, ואני אין לי את מי להפנות להם. שותפים לא מפנים אחד לשני. שותפים עובדים על תיק משותף וחולקים בהכנסה. ולכן המילה הפניות, לשכוח ממנה, אם אתה רוצה שיתופים מהסוג הזה, שותפים, המילה הפניות זה גישה לתיק שלו, זה לא מה שאנחנו מחפשים. פגישת היכרות ראשונה עם לקוח, אם כבר יש לך רואה חשבון כזה, רצוי לעשות אצלו במשרד. נכון, יש להם גם לקוחות שהם חברים כל כך טובים שמספיק שמרימים לו טלפון, ובסדר, ואומר לו, טיבי,
בחיים אני לא לוקח שם של מישהו ומתקשר אליו ואומר לו שג'ון נתן לי את הטלפון וביקש להתקשר. בחיים לא. משום שג'ון הוא אדם אחר והלקוח שלו רוצה לשמוע את ג'ון קודם כל. זה שאני אתקשר ואגיד לו, ג'ון הפנה אותי אליך, עוד פעם, זה הפניה. זה לא אותה עוצמה, כמו ג'ון מתקשר ואומר, אני רוצה להציג בפניך מישהו. You need to be presented, you need, ולא referred. אוקיי. אף צד, כמו שאמרתי, לא אומר ולא עושה מה שלא עשה ואמר ב-25 שנה האחרונות. מאוד מאוד חשוב הדיווח. זאת אומרת שכל תנועה שאני עושה עם לקוח שלהם, בהתחלה, אחר כך זה כבר לא כך חשוב, אבל בהתחלה, בשנה הראשונה, אני מתקשר ואומר, אתה יודע, נפגשתי עם זה, עשיתי זה, שיבינו שעובדים על הלקוח ומה קורה, ושיהיו בתמונה כל הזמן. אז אם הלקוח אומר לו משהו, הוא יודע איפה הוא נמצא. מאוד מאוד חשוב. לזכור שרואי חשבון הם בנויים למאזנים ומספרים ולא למחירות ואנשים. זה מאוד חשוב, אישיות שונה, להבין שהם המכונית ואנחנו הציפור. והכי הכי הכי חשוב, כמו כל דבר, סבלנות והתמדה. תודה רבה.